צורת השחייה של דגים תמיד העסיקה את בני האדם. כך למשל, אריסטו כתב כבר לפני יותר מאלפיים שנים, כי דגים בעלי גוף ארוך נעים במים כפי שנחש נע ביבשה. זה לא נכון כי נחש מפעיל כוח על הקרקע, ועוד שדג מפעיל כוח לצדדים על המים. ביבשה אנו מקבלים דחף מהקרקע שיותר מוצקה מהמים. אבל אנחנו נעים כנגד אוויר שהוא דליל. אם אנחנו מנסים ללכת כשמרבית גופנו במים, זה לא עובד ואנחנו חייבים לעבור לשחייה. זאת מאחר שצפיפותם של המים גדולה בהשוואה לאוויר, מה שאומר שקשה יותר לנוע כנגד מים מאשר באוויר, כי במים יש חיכוך גדול יותר. מצד שני, יש יתרון גדול לחיים במים, מאחר ואין צורך בהתאמה של השלד לשאת את כובד הגוף. שניסה על ידי הצפיפות הגבוהה יחסית של המים. אז העקרונות של שחייה הם שכדי לשחות צריך להפעיל כוח על המים. הכוח הזה דוחף אותנו קדימה, אך בו בזמן גם עודף מים אחורה. כוח הדחף נוצר על ידי התכווצות של שרירים, ובדג השרירים ערוכים חבילות חבילות לאורך הגוף משני צידי עמוד השדרה. והרי זה בדיוק המבנה הבסיסי של חולייתן. יש לנו מיתר או עמוד שדרה עשוי חוליות, מעליו יש צינור עצבים גבי. משני, צדו, משני הצדים של עמוד השדרה יש חבילות של שרירים, מיומרים, וביניהם נתון חלל הגוף. עמוד השדרה מפעיל את השרירים שלצידי הגוף וגורם להתכווצות שלהם. הנה חתך רוחב בדג סלמון, ובו אנחנו רואים את המבנה של האיור הקודם. במרכז עמוד השדרה, מעליו מוח השדרה, חוט עצבים גבי, ומשני הצדדים מיומרים, חבילות שרירים. ועכשיו בואו נראה מה קורה כאשר המיומרים מתכווצים. באיור מימין, המיומרים, השרירים שבצד ימין, מתכווצים ומכופפים את הגוף ימינה, אחר כך באיור משמאל מתכווצים המיומרים שמשמאל, ועכשיו הגוף מתכופף שמאלה, ולכן צורת התנועה הראשונית של... בכל החולייתנים, היא תנועה לצדדים, כאשר הסבר לכך הוא שההתפתחות העוברית היא תהליך שבו השרירים מסודרים בחבילות משני צידי החוליות. והנה מה שקורה בין חבילות השרירים שמסודרות לאורך הגוף, כמו שאנחנו רואים בתמונה של למטה, כאשר הפסים לאורך הגוף הם המיומרים, חבילות השרירים, ובמבט מהצד, כמו שאנחנו רואים אותם במבט מהצד, ואז באיור של למעלה אנחנו רואים איך ההתכווצות שלהם בכל צעד יוצרת את פיתולי הגוף שמשמשים לשחייה. בחלק מהדגים, במקום לפתל את כל הגוף, עמוד השדרה קשיח ואינו זז לצדדים. במקום זה, לשרירים נקשרים גידים שמובילים אל הזנב ומסומנים כאן בקו מקווקו, וכאשר השרירים בצד אחד מתכווצים, הם מושכים את הזנב לצד שלהם. אחריהם מתכווצים השרירים בצד השני, ומושכים את הזנב לצד השני. כמו שאנחנו יכולים לראות באיור הזה במבט מלמעלה. אחרי שראינו את העיקרון של הפעלת השרירים לשחייה, בואו ונעבור לצורות השחייה השונות בדגים. לפנינו איור שמחבר יחד את הצורות השונות של שחייה בדגים. האזורים הכהים שמפוספסים בכל דג מסמנים את האזורים בגוף שנעים, וכבר במבט כללי על האיור ניתן לראות שיש שני עקרונות חשובים. משמאל לימין אנו רואים מצב, מעבר ממצב שבו כל הגוף מפוספס, כלומר כל הגוף נע בתנועות לצדדים, תנועות שנראות כמו גל שיורד לאורך הגוף, למצב הזה אנחנו קוראים בשם גליות, אונדוליישן, וככל שאנחנו נעים ימינה אנחנו מגיעים לאט לאט למצב שבו פחות ופחות חלקים מהגוף נעים, עד שבסוף רק הזנב נע לצדדים, ולמצב הזה אנחנו קוראים בשם הנעה, פרופלשן. כלומר, משמאל לימין יש צמצום מלפנים אחורה של חלקי הגוף שנעים, החל מתנועה של כל הגוף אל תנועה של חלקיו האחוריים של הגוף בלבד. לתהליך הזה אנחנו נקרא בשם צמצום צפלו-קאודלי, צפלוס ראש, קאודה זנב, צמצום צפלו-קאודלי, צמצום מהראש לזנב של תנועות הגוף. מלמטה למעלה אנחנו רואים באיור הזה מעבר משחייה בעזרת הגוף, הגוף והזנב, לתנועה בעזרת הקצוות שבולטים מהגוף, כלומר הסנפירים השונים שאינם הזנב. המעבר הזה נקרא מעבר פרוקסימו דיסטלי. פרוקסימל משמעו מקורב, במקרה הזה מקורב לגוף, ודיסטל משמעותו רחוק, במקרה הזה רחוק מהגוף. כלומר, יש מעבר פרוקסימו דיסטלי שפירושו מעבר מתנועה של הגוף לתנועה... של הגוף בשחייה לתנועה בעזרת הקצוות שמרוחקים ממנו, כלומר הסנפירים שבולטים הצידה. שני העקרונות האלה, הצמצום הצפה לוקאודלי והמעבר הפרוקסימודיסטלי, נכונים לא רק להתפתחותן של צורות השחייה בדגים, אלא גם להתפתחותן של כלל צורות התנועה בחולייתנים. חשוב לציין כי צורות התנועה האלה, שאנחנו רואים בה, בתיאור הזה, באיור הזה, אינן אקסקלוסיביות, כלומר דגים אינם חייבים להשתמש רק בצורה אחת מהן, ויש מיני דגים שונים שמשלבים בין חלק מהצורות שבאיור. אבל לשם נוחות אנחנו נסתכל על כל צורה בנפרד, ונתחיל לעשות את זה מעכשיו בצורה מפורטת. נתחיל מהצורה הבסיסית בצד שמאל למטה, שמאפיינת דגים דמויי צלופח, ובשמם הלטיני, אנגויליפורם. למעשה הצורה הזאת משקפת את מבנה החולייתן עם חבילות שרירים לשני צידי גופו, כפי שראינו קודם. מה שמאפיין דגים ששוחים בצורה זו, הוא שגופם ארוך וצר, כאשר חלקו האחורי פחוס מהצדדים כצורת משות. את חלקו האחורי של הגוף עותר סנפיר ארוך, שגובהו נמוך. ליחס בין האורך לגובה, אנו קוראים בשם נת ממדים, או אספקט רשיו. ולדמויי הצלופח האנגויליפורם יש אספקט רשיו נמוך. נראה בהמשך שהגדלת תדירות מאפיינת הגברת מהירויות בשחיינים איטיים, ואילו שחיינים מהירים מאיצים בעיקר על ידי הגדלת המשרעת של התנועות. כלומר, הם לא עושים תנועות מהירות יותר, אלא תנועות גדולות יותר. והנה לפנינו מורנה שהיא צלופח טורף, וניתן לראות את כל המאפיינים של דג שסוחה בצורה של דמויי צלופח. גוף ארוך שצידו האחורי פחוס מהצדדים לצורת משות, פיתול של כל הגוף בשחייה וסנפיר נמוך וארוך. והנה כך סוחה המורנה, אנחנו רואים את השחייה האופיינית לדמויי צלופח האנגויליפורום. נעבור לצורה הבאה של דגים שמוגדרים כתת צניניתיים, סאב קרנג'יפורם. הם נקראים כך משום שהם מקדימים את הדגים שדומים לצניניתיים, והם הקבוצה הבאה שנדבר עליה. ניתן לראות כבר באיור הזה כי כאן לא כל הגוף נע לצדדים, אלא רק קצת יותר מהמחצית האחורית של הגוף. ואומנם מה שמאפיין דגים אלה זה שהתנועה לצדדים כוללת חצי עד שני, מה, עד שני, שני השלישים האחוריים של הגוף. הזכייה הזו מאפיינת דגי מים מתוקים רבים, כמו הסלמון והטרוטה שלפנינו. בניגוד לצלופח, כאן כבר ניתן להבחין שיש גבול בין הגוף לזנב. קודם ראינו את זה כיחידה אחת. עדיין הגוף כאן רחב בחלקו האחורי. גם כאן הסנפירים בעלי אספקט רשיון נמוך. סנפיר הזנב ישר. או כדוד מעט בקצה שלו, וגם הדגים האלה הם שחיינים איטיים יחסית, שמגבירים את המהירות שלהם, בעיקר על ידי הגדלת התדירות של הכפיפות של הזנב אה, מצד לצד. הנה שחייה בדגם הזה, ושימו לב שהסבכה רנג'יפוב, התנועות ניכרות עדיין לצדדים, ואפילו הראש סוטה קצת מצד לצד בעת השחייה. נעבור לצורת השחייה הבאה של דמויי צניניתיים או הקרנג'יפורם וכאן כבר רואים כי התנועה של כל הגוף לצדדים מוגבלת לפחות מהמחצית האחורית של הגוף. מה שמאפיין דגים ששוחים כך הוא שהם שחיינים מהירים. התנועה לצדדים מוגבלת לרוב לשליש האחורי של גופם כך שרוב הגוף לא נע לצדדים. הגבול בין הגוף לזנב נעשה צר וחד, הזנב כדוד מאוד ובהתאמה כל הסנפירים בעלי אספקט רשיו גבוה. אנו רואים אם כן כי הגבלת התנועה לצדדים לחלק האחורי והאספקט רשיו גבוה מאפיינים שחייה מהירה. וכך נראית שחייה של דגים ששוחים כמו קרנג'יפורם. השחייה המהירה והמשוכללת ביותר בעזרת תנועות של הגוף והזנב מיוצגת בדגים דמויי טונה. טוניפורמס. שימו לב כי התנועה כאן מוגבלת רק לזנב שמחובר לגוף בגבעול דק. הדגים האלה שוחים מהר מאוד כשרק הזנב נע לצדדים. הגבול בין הזנב לגוף צר מאוד כאשר כל מסת הגוף מרוכזת מלפנים. זה הכרחי כדי למנוע סטייה של הגוף לצדדים כתוצאה מהתנועות של הזנב. הגברת התנועה בדגים האלה היא לא בעזרת הגדלת התדירות, אלא בעזרת הגדלת המשרעת של התנועות של הזנב. נתרכז בזנב, צורתו של סנפיר הזנב היא סהרונית, כלומר, מעין ירח חלקי, ובהתאמה, הסנפירים בעלי האספקט רשע גבוה. היתרון של מבנה סנפיר סהרוני, כמו זה, הוא שבין שתי האונות נוצרת שכבת יניקה. עכשיו תארו לעצמכם שאתם לוקחים ומלאים כיור במים, לוקחים שתי אצבעות ומעבירים את שתי האצבעות מהר בצורה כזאת. אתם תראו שבין האצבעות נמשכת שכבת מים. השכבה הזאת נקראת שכבת יניקה שעליה אני מדבר עכשיו, והיא יוצרת מצב שבו למרות שאנטומית אין סנפיר בין האונה העליונה והתחתונה, יש שכבת מים, שכבת יניקה שנמשכת בין האונות האלה, ומתנהגת כמו סנפיר שלם. לכן, מבחינה פונקציונלית, הזנב הזה מייצר כוח כמו סנפיר שלם. אבל אין את החיכוך שסנפיר שלם יוצר. למבנה של החוליות בגבול בין הזנב לגוף, יש מבנה מיוחד שכולל זיזים שמיד נסביר את תפקידם. הנה נתבונן בדג טונה מקרוב, ואנו רואים את הסנפיר הסהרוני עם הגבול החד בין הגוף והזנב. האור באזור הגבול כולל הרבה סיבים חזקים שמחזיקים במקומם את הגידים מתחת לאור, והגידים האלה מעבירים את הכוח שנוצר בהתכווצויות השרירים שבגוף אל הזנב. אנו רואים גם כי הסנפירים בעלי אספקט רשיו גבוה, וכי כל מסת הגוף מרוכזת מלפנים. המסה הגדולה הזו הם השרירים הרבים והחזקים שמניעים את הזנב, והשאלה הגדולה, איך הם עושים זאת? לשם כך בואו ונראה מה מאפיין את הגבול שבין הגוף לזנב. משמאל אנחנו רואים את עמוד השדרה שצבוע בכחול ומגיע אל הזנב, אנחנו רואים את המסה הגדולה של השרירים בצד אחד של הגוף, שמחוברת לזנב בגידים. במצב רגיל, כמו זה שבאמצע, כאשר השרירים מתכווצים, הגידים מושכים הצידה את כל החוליות, וכך הזנב נע יחד עם כל החלק האחורי של הגוף. לעומת זאת, מימין, אנחנו יכולים לראות כיצד הזיזים שיש בצדדים של כל החוליות, בדגים כאלה דמויי טונה, הם לוכדים וכולאים את הגידים ויוצרים מעין גלגלת שבה הגידים מושכים רק את הזנב ואינם משפיעים על חלקו האחורי של הגוף. תוסיפו לכך את האור הקשיח שיש באזור הזה של צוואר הזנב, וכך כל הגידים נכלאים במקום אחד והתנועה מוגבלת לזנב בלבד. והנה כך נראית זכויה של דגים דמויי טונה. שימו לב למבנה הרחב בגבעול. של הזנב בגבול שבין הזנב לגוף. וכיצד רק הזנב בעצם נע בשחייה הזאת, ואנחנו לא מאבדים אנרגיה בתנועה לצדדים. רק הזנב נע לצדדים. נסכם כי המעבר הצורני מגליות להנאה מלווה גם בשינויים אנטומיים רבים. השחייה הופכת מהירה יותר, הגברת המהירות מתבצעת בעיקר על ידי הגדלת המשרעת ולא על ידי הגבלת התדירות. מסת הגוף מרוכזת יותר ויותר מלפנים ונוצר מעבר חד בין הגוף לזנב. הסנפירים הופכים להיות בעלי אספקט רשיו גבוה והזנב הופך לכדוד ובהמשך לסהרוני. בואו נראה את השינוי בצורת הזנב. מזנב רחב שצורתו כמשות, עם סנפיר בעל אספקט רשיו נמוך שעותר את הקצה של הגוף. אנחנו עוברים בהדרגה לזנב סהרוני עם אספקט רשו גבוה. לזנב כדוד וסהרוני יש יתרון בשל שכבת היניקה. הסנפירים האלה הם גם קשיחים יותר כתוצאה מאיחוי של קרני הסנפיר, וכל התהליך הזה מלווה גם במעבר מהגברת מהירות על ידי עלייה בתדירות, לעלייה במשרת התנועות. והנה מבט מלמעלה על ארבע צורות השחייה שממחישה אלו חלקי גוף נעים לצדדים. אנחנו רואים כיצד משמאל לימין יש הקטנה ממצב שבו כל הגוף סוטה לצדדים מכיוון התנועה קדימה, שזה מה שמעניין את הדג לעשות, עד למצב בו רק הזנב נע לצדדים וכל הגוף שומר על קו ההתקדמות. צורת תנועה נוספת בה בעיקר הזנב נעל לצדדים מאפיינת את הדגים משורייני הגוף האוסטראקי פורמס. הנה אבנון שמתאפיין בצורה כזו של תנועה. להבדיל מדמויי אתונה זו שחייה מאוד איטית, והתנועה מוגבלת לזנב בלבד בשל השריון של הגוף שמונע גמישות ורק הזנב חופשי לנוע. וכך נראית שחייה של אבנון. צריך כמובן לציין כי כל הדגים האלה הם שחיינים איטיים מאוד, יש להם שריון או שהם רעילים ולכן אינם נזקקים לזחייה מהירה. מבנה סנפיר הזנב גם מעיד על היותם איטיים. יש לו אספקט רשיו נמוך והוא אינו כדוד. עם האוסטרקיפור סיימנו לראות את המעבר, את הצמצום הצפל הקאודלי שמתבטא במעבר משחייה עם תנועות לצדדים של כל הגוף, לשחייה בה רק הזנב נע לצדדים.